מה? עמי לאילנה. וואו! במאיה מתחתנים, בחרנו לשיר שנסון. אנחנו מלכים נגועים, גנבנו שיר אירוויזיון. הוא גדל בעמקים, בילה שנה בלונדון. מה קרה איתה? אנחנו לא יודעים, היא לא הייתה איתנו בתיכון. הייתה צפרדע. אחרי שנים של המתנה, קיבלנו את ההזמנה. מיד עלתה השאלה, מיהו הקורבן הבא? אולי אני? אולי אתה. בצבא הם נפגשו לחוף הים התיכון. ליבה של מאיה יחסיק באימה, וואי וואי קבלי איזה חסון. וכולם לירן סיפר שהיא התחילה איתו. אני שם בצ'ק עוד 2 אפסים. אם זה רק היה נכון. אחרי שנים של המתנה, קיבלנו את ההזמנה. מיד עלתה השאלה, כמה עולה מנה? הוא הפליג למרחקים, הרחק מבחירת ליבו. למאיה תמיד שמר אמונים, דור הדברים היו סביבו. מכירה היא בעל פה כל פסק דין ותקנון. בדיוק השנה היא סיימה ללמוד כיצד לכתוב הסכם ממון. אחרי שנים של המתנה, קיבלנו את ההזמנה. מיד עלתה השאלה, מתי תהיה הברית מילה?